אני רוצה לשבחך על חולצתך הכתומה. איזה צבע יפה. אתה האורח הראשון עם הצבע הנהדר הזה. הצבע הזה זה הצבע של גוש קטיף, ואנחנו מציינים בימים אלה ממש 18 שנים לגירוש הגזעני מגוש קטיף, ואני לובש את החולצה הזאת, יש לי גם פנית עדיין סרט כתום באותו צבע, יש לי גם כובע בצבע הזה, אבל זה היה טרגדיה חמורה מאוד שהיה לפני 18 שנים, אני הייתי אז במעצר, לא כמו שנעשה באלה עם, עם בכפות, בכפפות משי. חבריי ואני, הבכירים ביותר בחוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי, היו אז במעצר. בואנה, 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 את זה לא ידעתי. יאללה, אנחנו עוד לא סוגרים את התוכנית, ספר לי קצת על הרפתקאותיך במאבק אז, שבגינו היית במעצר. מה עשית שלכן עצרו אותך? איזה דברים נוראים עוללת? דברים נוראים. ניסיתי לתמוך באנשי ביהודים שגרו בבתיהם בארצם, ובאו, גרשו אותם ועשו להם את הבתים. ידידי, הייתי גם בכפר. עצרו אותך כי הפגנת? זהו? עצרו אותי כי הפגנתי, כן. הפגנתי באזור שהוכרז כשטח צבאי סגור כדי לבצע את הגירוש. כמה זמן היית במעצר? יום, יממה. תגיד לי, זכית גם לעמוד לדין? לא נאמר לי לא מדוע נעצרתי ולא מדוע שוחררתי. אוי, תגיד לי משהו, העמידו אותך לדין בעקבות זה? לא. זהו. טוב, יצאת בזול מהעניין. ידידי, דוקטור רון ברימן, תודה רבה לך, חן חן לך. האיש בכתום, בשיחתנו הבאה תהיה גם עם הכובע וגם עם... תהיה בכתום ממש, כתום מלא מלא. בסדר? אין בעיה. טוב, דוקטור רון ברימן, תודה רבה לך. יום טוב, ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לדוקטור רון ברימן, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.